הספינה זה תזמורת אחת גדולה, ויש לה מנצח. המנצח הוא מפקד האונייה, מפקד הספינה. והצוות זו התזמורת כולה, והיא מנצחת כל אחד בתורו, זה מוסר אינפורמציה כזו או אחרת, השני מעביר תשדורת לאחור, כל אחד עושה את חלקו. באחד מימי ראש השנה, בשנת 1978, עשינו סיור לאיתור וגילוי פעילות חבלנית עוינת במפרץ אילת. נחתת של חיל הים, איתרה ספינת סוחר חשודה, הורינו לה לעצור ואלינו עליה צוות השתלטות. בבדיקה להפתעתנו הסתבר שהאונייה הזאת אינה אוניית סוחר תמימה, אלא היא טעונה במלאה בנשק מכל סוגיו. החשש העיקרי היה שהיא ממולכדת. לפיכך כל החיילים הורדו מהאונייה, הוחזרו לספינת טילים, ונתנו לאונייה לגלוש במימי המפרץ דרומה על מנת להשמידה ולהטביעה בירי תותחים. האונייה התפוצצה בכל רעם אדיר והרימה נד אדיר לשמיים. הכתוב מספר על מלאכי אונייה שלא הצליחו להביאה אל החוף. ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה ולא יכולו, כי הים הולך וסוער עליהם. א', מאיזו עיר יצאה האונייה? ב', מה הייתה הסיבה לסערה בים?